רוב האנשים מפחדים להיפרד או לא רוצים להיפרד בגלל תחושת הבדידות, בגלל שהם מפחדים להיות לבד. והשאלה היא למה אנשים לא רוצים להיות לבד. עכשיו, לא רק שאנשים מפחדים בפרידה בגלל הבדידות והם מפחדים להיות לבד, ואתם להיות לבד, לבד, בדידות, בדידות, בדידות לבד, אלא גם אנשים רוצים להיות בזוגיות כדי לא להיות לבד. למה אתה רוצה בזוגיות כדי לא להיות לבד? אתה לא יכול להיות לבד, נכון? עכשיו, נגיד ילד קטן, יש לו בעליות לבד, נגיד, בוא נניח שרוב הילדים הקטנים אין להם בעליות לבד. רוב הילדים הקטנים, תן לו את הצעצוע, הוא משחק עם הצעצוע, אבל לא לבד סגור כלו, אבל לבד, אם אתה לא את הצעצוע, יש לו את הטלוויזיה, יושב מהבוקר עד הלילה לבד, הוא לא רוצה, אל תפריע לו, הוא לא רוצה חברים, יש לו את הטלוויזיה, זה מה שהוא רוצה. אבל אנשים בוגרים, הם לא כאלה. נכון, השאלה היא למה? אז יש כמה תשובות אפשריות. תשובה אפשרית אחת היא שאנשים פשוט מאמינים. זה עניין של אמונה. כשאתה גדלת, חינכו אותך שלהיות לבד זה לא טוב. תקשיב, אם אתה תעשה ככה וככה, אתה תישאר לבד. מה, אתה רוצה להישאר לבד? תראה, בקצב הזה אתה תישאר לבד. אם אתה לא תעשה את זה, אתה תישאר לבד. ככה, סיפרו לך הרבה פעמים, למה אתה לבד? בוא תהיה איתנו, אתה לבד? אתה לא, למה אתה לבד? אתה לבד? עכשיו, בוא לך, אתה לבד? למה אתה לבד? אין לך חברים? מה קרה שאתה לבד? למה אתה לבד? כל מה ששתלו לך במוח שלהיות לבד זה רע. ואז אתה מאמין, יש לך בראש אמונה שאומרת שלהיות לבד זה רע, ובדידות זה רע. אמונה עמוקה. אמונה עמוקה, וככה אתה מאמין, ואתה מתאמץ, ואתה עושה הרבה דברים כדי לא להיות לבד, ואתה עושה דברים כדי שיעבו אותך, ואתה אומר איזה כיף לו שהוא התחתן, הוא כבר לא לבד, ובזרודי הוא לא לבד, ותראה הוא כבר מצא מישהי והוא לא לבד. ואיזה אושר זה לא להיות לבד. רבי נחמן לדוגמה אמר, התבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות עבור עצמך זה להיות לבד. לבד, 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 לבד. להתנתק מכולם, ללכת למקום שאין שם בני אדם בכלל, ושגם לא היו שם בני אדם, הוא אומר. לא רק מקום שאין שם בני אדם, אבל תחפש מקום שגם לא היו שם בני אדם. לך לאיזה ג'ונגל, לאיזה יער, לבד. ולא רק זה, גם תלך לשם לבד בלילה. למה? כדי שכשתהיה ער, שאתה לבד ער. כי גם אפילו יש אנשים ערים באזור, זה גם גרוע. זאת אומרת, לבד מבודד. אתה צריך בכלל להתנתק מכל המציאות הזאת. להיות לבד לבד, לעזוב את העולם הזה, לגמרי לעזוב אותו. גם אם אתה מת זה לא מספיק טוב, כי אתה עוד פה חלק ממך. צריך לצאת לגמרי לגמרי. עכשיו אם תתנתק לגמרי, אם תהיה לבד, מה זה אומר לבד? תתנתק מהמציאות ב-100%, תראה. להיות לבד ב-100% אומר להתנתק מהכל ב-100%. אם תתנתק מהכל ב-100%, מה תהפוך להיות? אלוהים. כי אלוהים הוא לבד. בממד של אלוהים אין עוד אף אחד. בממד שלנו יש אותי, אותך, אותו, אותם, אוקיי? יש אני ולא אני. אם יש אני, אז יש לא אני. אם יש אני ולא אני, אז אני כבר לא לבד. כי אתה לא באמת לבד, יש תמיד משהו שהוא לא אתה. בפרספקטיבה של אלוהים, שזה לפני אני, אתה לבד ב-100%, אין כלום. כאילו אין אני, אין אני ואין לא אני, יש רק דבר אחד ואין כלום, בסדר? ולכן התבודדות זה מעלה עליונה וגדולה מן הכל, וכמובן שבעולם אידיאלי עדיף לך להשיג את הלבד הזה כשאתה בתוך אנשים. זאת אומרת, אתה לא באמת צריך להיות לבד, כי אלוהים הוא לבד. אבל מצד שני הוא בתוך כל דבר. כאילו המהות של המציאות היא לבד, כי בממד של, של המהות של המציאות אין עוד דבר חוץ מהמהות עצמה, ולכן במובן הזה המהות היא בודדה, כי אין שום דבר מקביל אליה בממד שלה, כי אם יש דבר מקביל אליה זה לא ראשונה ויש מהות שלהם, ולכן המהות של המציאות היא לבד, אבל מצד שני המהות של המציאות היא מחוברת לכל דבר, כי היא בתוך כל דבר. לכן האידיאל שאתה תהיה מסוגל להיות הכי לבד ביחד. תהיה מסוגל להיות עם אנשים, לדבר איתם, ולהיקשר אליהם רגשית, ולאהוב אותם ולשנוא אותם, ובו זמנית להיות לבד ואין כלום, בסדר? אז בקיצור, סיבה ראשונה לכך שאנשים רע להם להיות לבד זה בגלל שהם מאמינים, הם דתיים, והם מאמינים בדת הביחד, וצריך שיהיה ביחד, ואם עושים לך חרם זה אסון, ורק שלא עשו עליך חרם, ושעשו עליך חרם, וזה גורם מאוד שעשו עליך חרם, והוא יתאבד כי עשו עליו חרם, ועשו עליו חרם, ותראה זה מסכן ושעשו עליו חרם, וזה מאוד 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 רע להיות לבד. ככה חינכו אותך, וככה גידו אותך, וככה אתה מאמין. אבל יש עוד סיבה נוספת למה רע לאנשים להיות לבד. אפשר לסמן את
תשובה לזה בהרבה מילים, אבל בסוף איך זה עובד? זה עובד ככה, בן אדם, רבי נחמן אומר שמי שיושב עם עצמו לבד יכול להשתגע בסוף. אם אתה תהיה בחדר לבד, אתה יכול להשתגע. למה אתה שיכול להשתגע? מה, למה שמיים לבד יש יותר סיכוי שהוא ישתגע? מחשבות שלו, אבל איזה מחשבות? אז הוא מסביר כזה דבר, אבל שעתיים אנשים, כל פעם שרע לך, יש לך לאיפה לברוח, יש לך איזה משהו שיכול להשיג אותך, יש איזה משהו שיכול למלא אותך, אתה יכול נגיד רע לך, אז מישהו אומר לך יהיה בסדר, אתה אומר, אז יהיה בסדר. נגיד, אתה מפחד למות, אומר, גם הוא בצרת רבים חצי נחמה, כל מיני דברים שהביחד פותר. אבל, הוא אומר, אם אתה לבד, אין יותר את מי להאשים. אתה לא יכול להאשים אף אחד שרע לך. אתה לא יכול להגיד, רע לי בגללו, בגלל, אין, אף אחד לא, אין לך את מי להאשים, אתה לבד, אין את מי להאשים יותר. מרגיש שכם לא נורמלי, לא שפור. למה לא שפור? אתה רוצה להיות לבד? לא, אבל בתוך הלבד הזה, פתאום מתחילו לעלות לך ספקות לגבי עצמך, לי לפחות לגבי עצמי. אמרנו, המהות היא שבן אדם משתמש באנשים ובביחד כדי לברוח מדברים שלא עם עצמו. זה המהות של העניין. ומשום כך, מאוד מאוד מפחד להיות לבד. כי אם הוא יהיה לבד, אם הוא יהיה עם עצמו. להיות עם עצמו זה פחד. יהיה עם עצמי, אתה יודע, זה מפחיד זה. עכשיו, בוא ניכנס עוד פרספקטיבה לעניין. בן אדם אף פעם לא לבד. למה? כי הוא תמיד ימצא עם. מי תמיד ימצא איתך בכל מקום? אלוהים. אלוהים שומר עליך תמיד, הוא תמיד ימצא איתך, הוא תמיד אוהב אותך, הוא תמיד אוהב אותך. אתה אף פעם לא לבד. אלוהים תמיד ימצא איתך. וזאת אכן האמת. האמת היא שאלוהים תמיד אוהב אותך, ואלוהים תמיד שומר עליך, והכל. אני אסביר לך מה זה אומר. אסביר לך בדיוק מה זה אומר. תדמיין לעצמך שבאמת יש אלוהים, ובאמת הוא עושה הכל, והוא באמת אוהב אותך, והוא דואג לך, והוא עושה הכל בשבילך ולטובתך. כל מה שאתה צריך, אתה פונה אליו, אתה מדבר איתו, עושה לך, וזה החבר, יש לך כאילו חבר, שאתה יכול לדבר איתו, אתה יושב איתו בכל, והוא אוהב אותך, והוא דואג לך בהכל. אתה לבד? לא. לא לבד, נכון? יפה. עכשיו, האמת היא שבאמת יש אלוהים. באמת, הוא איתך, והוא נמצא איתך 24 שעות, והוא גם רושם בפנקס כל מה שעשית, אחרי כך לדפוק אותך אם עשית איזה טעות. עכשיו, אבל בוא נסביר את האמת. מה האמת? האמת היא שיש אלוהים, ושהוא טוב, ושהוא עושה הכל טוב, זה גם לא כל האמת, אבל בשביל החשן, אז נגיד שזה האמת. אז הוא טוב, והוא דרכו להיטיב, והוא רוצה להיטיב, והוא עושה לך הכל בשביל טוב, והוא לא מבקש לך שום דבר, ואתה לא צריך לעשות מצוות ולא כלום, והוא עושה לך אך ורק טוב תמיד. אלא מה? שאם היית מבין את זה, באמת לא אכפת לך להיות לבד. הסיבה שאתה לא רוצה להיות לבד, זה בגלל שהמערכת יחסים שלך עם המציאות נדפקה. אלוהים זה מובן של המציאות. המערכת יחסים שלך עם המציאות נדפקה. מה זאת אומרת? אתה קם בבוקר ויש דברים שאתה לא רוצה אותם. ברגע שאתה לא רוצה דברים מסוימים בחיים שלך, כגון, אתה לא רוצה את זה שאתה לא מספיק חכם, אתה לא רוצה את זה שאתה לא מספיק עשיר, אתה לא רוצה את זה שאתה לא מספיק בריא, כל מיני כאלה. זה מה שמייצר לך את תחושת הבדידות. שימו לב, אני לא אמרתי אתה לא רוצה את זה שאין לך זוגיות. כי זה שאתה לא רוצה את זה שאין לך זוגיות, זה כבר למה אתה רוצה שיהיה לך זוגיות כדי לא להיות לבד. שימו לב, למה אתה רוצה זוגיות כדי לא להיות לבד. אבל למה אתה לא רוצה להיות לבד? כי אתה מרגיש לבד. ולמה אתה מרגיש לבד? כי פשוט נגד רצונך. ומה היא נגד רצונך? לא בזה שאין לך זוגיות. הסיבה שאתה רוצה להיות בזוגיות, כי אתה לא רוצה להיות לבד. למה אתה לא רוצה להיות לבד? כי לבד רע לך. למה לבד רע לך? כי יש במציאות הרבה דברים נגד רצונך. אבל ברשימת הדברים שהם נגד רצונך, אתה לא יכול להגיד, אוקיי, מה נגד רצוני במציאות הזאת? שאני לבד, בלי זוגיות. זה כבר, זה כמו להגיד, הכיסא גלגלים שלי מקולקל. למה הכיסא גלגלים מקולקל? מה אכפת לך שהוא מקולקל? כי אתה צריך כיסא גלגלים. למה אתה צריך כיסא גלגלים? כי אתה פצוע. אתה פצוע ברגל, אתה צריך כיסא גלגלים. ושזה אומר, רע לך בחיים, אתה צריך זוגיות. עכשיו, אם הכיסא גלגלים מקולקל, זה כמו להגיד, הזוגיות התקלקלה. אוקיי? אבל אין לי זוגיות, להגיד רע לי כי אין לי זוגיות, זה כמו להגיד רע לי כי הכיסא גלגלים שלי התקלקל. אבל רע לך לא מזה שהכיסא גלגלים התקלקל, רע לך מזה שאתה פצוע ברגל. אם לא היית פצוע ברגל, מה אכפת לך שהכיסא גלגלים התקלקל? זאת אומרת, רע לי שהיא לא רוצה אותי. רע לי שהיא לא אוהבת אותי, שהוא לא אוהב אותי. אבל זה לא האמת, כי היא הכיסא גלגלים. זה כמו תגיד, רע לי שאין לי תרופות.
לא רע לך כי אין לך תרופות, רע לך כי אתה חולה. ואתה חולה לא כי אין לך תרופות, אתה חולה כי יש לך וירוס. עכשיו שימו לב לדבר הבא. במה רע לך? בפער שבין המצוי למצוי. ואני לא מדבר על זה שאתה רוצה זוגיות, כי עוד פעם רוצה זוגיות זה כמו כדי אני רוצה כיסא גלגלים. כל בן אדם יש לו רצונות שלא קשורים לזוגיות ולא קשורים לאנשים. הוא רוצה להיות יותר זה, ויותר שם, ויותר שם, ויותר פה, ויותר שם, ויותר פה. עכשיו, ככל שהוא רוצה יותר דברים, ככה הוא יותר מרגיש, ושהם לא קוראים, ככה הוא יותר מרגיש לבד. למה? כי הוא מרגיש בודד במציאות. הוא אומר, זה לא אני והמציאות ביחד, זה אני והמציאות זה שניים שונים. המציאות עזבה אותי, המציאות נטשה אותי, המציאות לא אכפת לה ממני, המציאות לא שמה עליי. אוקיי? אז הוא מרגיש בודד. בודד, איפה אתה לבד? אני בודד במציאות. זה כאילו כמו אני מול העולם. עכשיו, תאר לעצמך שכל מה שהיית רוצה היה קורה, אז אתה אומר, המציאות היא לא אויב שלי, המציאות היא חברה שלי. המציאות היא אוהבת אותי. כל מה שאני רוצה קורה, אלוהים אוהב אותי, כל מה שאני רוצה קורה. עכשיו, אם כל מה שאתה רוצה קורה, אז אלוהים אוהב אותך. אם אלוהים אוהב אותך, אתה לא לבד, אם אתה לא לבד, אתה לא צריך מישהו אחר שיאהב אותך. אתה אומר, אלוהים אוהב אותי, זה צריך שגם השכן שלי אוהב אותי, בשביל מה אני צריך את הבחורה, אלוהים הוא עצמו אוהב אותי. המציאות אוהבת אותי, כל מה שאני רוצה קורה, למה אני צריך שעוד מישהו אוהב אותי? מה זה נותן לי בכלל? לא נותן לי כלום. אבל ברגע שאתה מסוכסך עם המציאות, ואתה לא מרוצה מזה ש... יש לך איזו רשימה ארוכה של דברים שאתה לא מרוצה, שלך עם עצמך, מול המציאות, אז אתה מרגיש בודד במציאות, אתה אומר, אני לבד במערכה הזאת מול החיים, ועכשיו אני צריך איכשהו לפתור את זה. אז אם המציאות אין לי מושג מה לעשות, אז בוא נמצא איזה מישהי שתאהב אותי, ואז אני ארגיש שאני לא לבד. ואז אני אאמין שאם הייתי המצב לא גרוע כל כך. אוקיי? אבל מה שמזין את הרצון שלך להיות בזוגיות, ולהיות ביחד, ולא להיות לבד, ושאתה מפחד מהבדידות, זה בגלל שיש במציאות הרבה דברים שהם נגד רצונך. שהם מזינים את התחושה של הלבד ואת הפחד מהלבד. שזה בעצם אומר שאם אתה תשב עם עצמך ואתה תבדוק מה רע לי בלהיות לבד, מה רע לי באופן כללי בחיים האלה, בלי קשר ללהיות לבד, לבד בסדר, מה רע בחיים האלה, מה רע? מה לא טוב לי? אז אם אתה מטומטם, אז אתה תגיד, אוקיי, מה רע לי שאני לבד? הבנו שרע לך שאתה לבד, אבל זה שרע לך שאתה לבד, זה בגלל שמשהו אחר אתה מנסה לפתור בו ביחד. רע לי שאני לבד, זה כמו להגיד...